יש לזה הרבה פירושים. מה פירוש צדיק אוכל לצור הלשון? פירוש אחד, אמרו רבותינו, הצדיק יכול לאכול עד שהוא שבע ממש. אבל הרשע לא, צריך להשאיר מקום בבטן, לא למלות הרבה, למה? יכול להתרגז. אם אכל מלא ומתרגז, יכול להיחנק. אבל הצדיק שלא מתרגז, יכול לאכול לו, שכיר יכול לאכול עד הסוף. אוכל לסוף על נפשו. אבל בטן רשעים, תחסר, צריך להחסיר. למה? הוא מתרגז, כל הזמן הוא כועס. צריך לעשות אותה קצת חסרה. זה פירוש אחד. פירוש שני, צדיק, הוא אוכל, מה זה לסוף על נפשו? הוא, למשל, נגיד על זה, זה משל. אדם, צדיק צריך לשמוח שבאים לו אורחים. צדיק השולחן יבוא, זה זכות גדול שבאים לו אורחים. עכשיו, למשל, אדם ישב לאכול. בא אורח, צריך לפתוח לו את הדלת, לקבל אותו בסבב פנים יפות. זה להיות חפשן. תן לו, אפילו את שלך לאכול. תן לו לאכול, לשמוח, זה כשמחו שמח בזה. עכשיו נגיד, ישב, למשל, אדם ישב לאכול בבית שלו. עם אשתו והילדים אוכל, ואשתו אוכלים, גם הוא לאכול. אכל טוב, אשתו הכינה לו מאכלים טובים. אכל טוב, שמח. פתאום בא איזה עני, תפק בדלת. מה יגיד לו, גמרתי לאכול, עכשיו אתה בא? טוב שבאת, ברוך הבא. בדיוק עכשיו אני רוצה להתחיל לאכול. למה? הוא רוצה לו הרגשה טובה? ליהודי הזה הרויח. זה צדיק, אבל לא בוא שב. הוא כבר שבע, צדיק אוכל אפילו לצבע נפשו. הוא שבע, אוכל עוד פעם. למה? בשביל שאני, שהאורח, לא רק אני, אורח, יאכל, ירגיש טוב. יגידו, בדיוק באת, אני רוצה להתחיל לאכול, בוא תאכל איתי, תעשי איתי חסד. עכשיו ייכנס לי האוכל כמו שצריך. הוא מפנק אותו, נותן לו לאכול. אבל הרשע, בא אשתו הכינה לו איזה מטעמים טובים, וזה פתאום מישהו דופק בדלת, תראה מה זה? תוציא איתי לשולחן, תוציא. הוא דופק, דופק, רגע, רגע, תוציא את הכל מהשולחן. ואלו, איזה מזל שבאת עכשיו, בדיוק אמרתי לאכול. חבל, הוא באת מקודם. הוא רעב, הבטל שלו רעב. אבל השקרן הזה, אתה מבין, קשה לו לתת לו לאכול. בטן רשעים תחסר, הוא חסר לו, הוא לא יכול. הוא יושב איתו, הוא מעריך איתו איזה שעה, שעה וחצי. הוא רעב, רעב, רעב. הוא אומר, מתי זה כבר יקום ללכת? אבל הוא לא נותן לו לאכול רק, הוא לא אוכל בשביל שלא ייתן לו לאכול. אתה באמת? זה בטן רשעים תחסר. זה רשע. הוא יודע, לקחת אורחים, לקבל אותם. אבל יש מפרשים לפי הסוד, היה מפרש רבי אפרים כהן, הרב שלו. היה ראש ישיבת המקובלים בפולת יוסף. האבא שמורנו רבי שלום כהן, של עיר העתיקה. הוא אומר, במזון שאדם אוכל, יש לו גם מזון לגוף, גם מזון לנפש. המזון לגוף זה האוכל הפשוט, אבל בתוך האוכל יש ניתוצי קדושה. הניתוצי הקדושה האלה זה מזון לנפש שלו. אני שמע שבפנים ניצוצי קדושה חלק טוב. וגם הברכה זה מזון לנפש. מה המטרה של הבן אדם לאכול? יש לנו ניצוצי קדושה, ניצוצי קדושה. יש בטן של סטרה אחרה של קליפה. נמצאת בסטרה אחרה, צריך להוציא מן הניצוצי הקדושה שיש בה. צדיק אוכל לסור על נפשו, מה המטרה שלו? המטרה שלו להסביע את הנפש בניצוצי הקדושה, לתקן את הניצוצי הקדושה, את הנשמות האלה שיש בו. זה המטרה שלו. הייתי הולך לך מצחק כדור על אבא שלו, אני יושב אצלו, הוא מביא לי אוכל, הוא אומר, תתקן, תתקן. אף פעם הוא לא אומר לי, תאכל, תתקבל, לא, הוא אומר, תתקן. למה יש בזה ניצוצי קדושה? הוא אומר, תתקן. בשביל מה צדיק אוכל? לסור על נפשו. נתקן את ניצוצי הקדושה, ואז מה קורה? בטן רשעים, הבטן של הרשעה, של הקליפה, חסרה מהניצוצי קדושה שהיא בלעה. כשאתה אוכל עם כוונה, אז אתה מוציא
ניצוצי הקדושה מהבטן של הרשעה. זה שאומר, צדיק אוכל לסור בנפשו, ואז אוטומטיק, בטן רשעים, הבטן של הרשעה חסרה מניצוצי הקדושה. וזה היה אצל רבנו הקדוש. אתם יודעים, רבנו הקדוש, הגמרא עכשיו למדנו במסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת, שלומד דף היומי, רואה את זה עכשיו. כתוב שם במסכת עבודה זרה, הגמרא אומרת, מעולם לא פסק מהשולחנו של רבנו הקדוש, לא צנון ולא חזרת. לא בימות החמה ולא בתור כדי השמים. למה? הגמרא אומרת, הצנון מחתיך את המאכל. החזרת מהפך את המאכל. פשט הוא, רבנו הקדוש היה עשיר. באים אצלו, כל יום לאכול על שולחנו, עניים, אנשים מכובדים ועניים, כולם מכובדים על שולחנו של רבנו הקדוש, התלמידים שלו. יש לו משרתים, מכינים, מאכלים טובים. אבל מה, תמיד צריך שיהיה על השולחן צנון וחזרת. למה? אוכלים, לפעמים יותר על המידה, הצנון מחתך את המאכל, עושה אותו, נותן לו עיכול טוב, והחזרת מהפך אותו, שהכל ילך כמו שצריך. זה פשט הגמרא. רבותינו דרשו, רבנו הקדוש היה גלגול של יעקב אבינו. אנטינינוס, בזמן רבנו הקדוש היה עושה מנהרה, כל יום הבא ללמוד אצל רבנו הקדוש, זה היה גלגול של עשיו. בא רבנו הקדוש התקן את זה. היה בא כל יום אנטינינוס, יש לו מהרה מביתו לבית של רבנו הקדוש. כל יום בא ללמוד אצל התורה. אבל אמר לה, לא רוצה שאף אחד יהיה שם, אף אחד בעולם, מבקש ממך. עכשיו, איך ידע? איך, אם יש מישהו אצל רבנו הקדוש, איך יגיד לו, תשמע, תיכנס, יש מישהו? אמר, תשמע, אני אשים על השולחן שלי צנון וחזרת. אם אתה רואה על השולחן צנון, סימן אין בעיה. הכל צונן, הכל קר, הכל יפה, אין אף אחד. אפשר להיכנס. אפשר גם כן להתפלפל בחריפות, הצנון זה חריף, הכל טוב. אבל אם אתה רואה חזרת, סימן חזור בך. אתה לא להיכנס, יש מישהו. אתה תראה מה שמתי לך סימן, אז אתה תדע. לפי, יש לו משקפת, צלמוניה, והוא רואה מרחוק. רואה, אוי, יש חזרת, חזור, לא להיכנס. יש צנון, כנס. אבל זה לפי הפשט, לפי הסוד. אתם יודעים, רבנו הקדוש, הבאים ליכול על השולחן שלו, למה אתם חושבים? מה, חסר אוכל בבית של אנשים? רבנו הקדוש היה אוכל בקדושה וטהרה. הלא כתוב שרבנו הקדוש בשעת מיטתו הרים את עשר אצבעותיו זקף כלפי מעלה ואומר, לא נהניתי מהעולם הזה ולא כאצבע קטנה. כל אכילתו היה בקדושה. מה קורה? יש אחד בשמיים, נקרא אם כל, אם של כל הנשמות. כשאדם אוכל בקדושה, הוא מברר מצוצי הקדושה מהלחם, מהמאכלות שהוא אוכל, מעלה אותם על ידי הקדושה שלו, לאחד בשמיים שנקרא אם כל, והשם הנשמות נתקנות, מתקנות, ובאים לעולם הזה בתור נשמות של בני אדם או נתקנים. זה נקרא אחד אם כל. ויש שאין להם כוח הרבה הרבה לעשות תיקון לניצוצי הקדושה, אבל הם גם מתקנים הרבה, אבל לא כמו אלה שבמעלה מספר אחד, שהם יכולים לתקן את הניצוצות האלה ולעשות, להפוך אותנו למדרגת נשמות של בני אדם. יש לו, יכולים להפוך אותנו למדרגת מלאך, לא למדרגת נשמות של בני אדם. רבנו הקדוש על השולחן שלו היה על ידי כוח קדושה שלו, מתקן את המאכלים ומעלה את הנוצצות הקדושה להיכן שנקרא אם כל. היו עושים אצלו גם אנשים פשוטים, שלא היה כוח, אבל היה יכול לתקן אותם, להפוך המאכל שהם אוכלים להיכן המלאכים, נשמות של מלאכים, לא של בני אדם. לכן אומר, מעולם הוא פסק מהשולחנו של רבנו הקדוש. לא צנון ולא חזרת. מה עושה הצנון? מחתך את המאכל. תחתוך אותיות מאכל לשניים. יצא אותיות אין כל. הוא היה יודע לה,
להעלות את הניצוצות, לחתך את המאכל, להעלות אותם להיכן שנקרא אין קול, וזה הקדושה של האכילה שלו. והחזרת מהפך את המאכל, תהפוך אותיות מאכל להיותיות מלאך. היודע להפוך מהאוכל למלאך, להגיע למדרגת מלאך. זה היה כוח הגדול, זה רבינו הקדוש, לעשות את הדבר הזה.